תודות לאורית וליוני. ומכאן לקונצרט היום בכותרת שניים ביחד וכל אחד לחוד. ובכן, הפסנתרנים אורית וולף ויוני פרחי יפתחו את הקונצרט בנגינה לסירוגים, כל אחד לחוד, ולסים ונוקטורנים של שופן. בהמשך ינגנו בפסנתר בארבע ידיים את הפנטסיה באיפה מינור של שוברט, יחתמו בטנגו המפורסם של קרלוס גרדל בשל ראש של סוס, ובין לבין ינגנו את הפתיחה הטלף בעיבוד לפסנתר. לפני שהשניים יעלו על הבימה, כמה מילים חשובות על השניים, כי זה לא כתוב לכם בתוכניה, וכדאי שקצת נשמע את קורותיהם של השניים שבאמת עושים חיל. ובכן, הפסנתרן והמנצח יוני פרחי הופיע כסולן ומנצח עם רוב התזמורות בארץ, הופיע בפסטיבלים רבים בארץ ובחוץ לארץ, לרבות פסטיבל ישראל. הוא מופיע בהרכבים קאמריים מגוונים עם טובי האומנים בארץ ובעולם, לרבות ברסיטלים עם החלילן סר ג'יימס גולווי. הופיע באנגליה, אוסטריה, בלגיה, פולין וגרמניה. יוני החל לימודי הפסנתר בהדרכת הגברת הדסה ביריביס, המשיך את לימודיו בהדרכת פרופסור אימנואל קרסובסקי ופרופסור פנינה זלצמן, בבית הספר על שם בוכמן מטה באוניברסיטת תל אביב, ולימודי קומפוזיציה בהדרכת פרופסור סרג'ו נטרה. למד ניצוח במשך שנים רבות בהדרכת נועם שריף, והיה אסיסטנט שלו בתזמורת הסימפונית חיפה במשך שבע שנים. הוא השתלם בניצוח בהדרכת דניאל ברנבוים בבית האופרה הממלכתי בברלין. יוני זכה בפרס היוקרתי על שם ג'ינה בחאואר ב-2006, וזכה במשך שנים רבות במלגות של קרן התרבות אמריקה ישראל. ומשנת 2006 ועד היום הוא חבר בסגל ההוראה של כיתות האומן הבינלאומיות לפסנתר תל חי, מרצה במכללת לוינסקי למורים למוסיקה, ומלמד במגמת הניצוח והקומפוזיציה בבית הספר רימון לג'אז ולמוסיקה בת זמננו. דוקטור אורית וולף, פסנתרנית, מלחינה ואשת חדשנות, זוכה הפרס הראשון בתחרות ריצ'מונד ארצות הברית, פרס קאן לאומנויות, פרס המועצה הציבורית לתרבות ולאומנות. במשך שנים זכתה במלגות של קרן התרבות אמריקה ישראל ועוד הרבה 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 פרסים ומלגות. היא החלה את לימודיה האקדמיים בהיותה בת 16 בלבד, בוגרת תואר דוקטור, אומן ומאסטר מאוניברסיטת בר אילן, תל אביב, בוסטון והרויאל אקדמי בלונדון. את כולם סיימה בהצטיינות יתרה ובמלגות מלאות. כבוד לי לומר שמאז היותה בת 16 ועד היום, אורית מקליטה בקביעות לכל המוסיקה, כמו גם לעשרות תחנות רדיו בכל העולם, הן כפסנתרנית והן מיצירותיה שלה. היא מתמקדת בשנים האחרונות ומממשת את החזון שלה להנחלת המוזיקה הקלאסית לקהל הרחב. וזאת היא עושה בהפקות. היא מפיקה כ10 סדרות של הרצאות קונצרט במגוון בימות ברחבי הארץ. סדרות הבית שלה מתקיימות במוזיאון תל אביב לאומנות, והן גדושות בקהל רב. בשנת 2008 קיבלה את הפרס היוקרתי ארם על תרומתה לעולם המוסיקה כמוסיקאית רב-תחומית מטעם הרויאל אקדמי בלונדון. חשוב לציין על אורית שבמקביל לעיסוקה במוסיקה היא עוסקת יותר מעשור בפיתוח מנהלים, תוך דגש על פיתוח חוויית לקוח. זה מיתוג עסקי והטמעת חדשנות בארגונים, וכל זה יוצא ונובע דרך המוזיקה. ועל כך היא מרצה לעשרות קונצרנים בארץ ובעולם, ובשנת 2010 בחר בה המגזין דה מרקר לאחת ממאה האנשים המשפיעים של השנה. ותרשו לי לומר שזה לא רק אז, אלא גם ממשיך והולך עד עצם היום הזה. חשוב גם לציין שאורית וולף ויוני פרחי מנגנים כדואו כבר יותר מ10 שנים, כך שהשילוב הזה ביניהם היום הוא לא מקרי. אני מאוד מבקשת מהקהל בהתנחתה הקצרצרה הזאת, לפני שפה נתחיל לשמוע מוזיקה, אנא, קבו, אם אפשר, עכשיו, את מכשירי הטלפון הניידים, וכך נחסוך מעמנו
ומאיתכם אי נעימויות. אז בואו נעשה את זה עכשיו, כל אחד בזמנו החופשי. ואחרי מה שסיפרנו כאן על יוני, ועכשיו אני מתייחסת לאורית, אז כמי שאמונה על הנחיית הקונצרטים והסדרות שלה, נראה שאין מתאימה ממנה להנחות גם את קונצרט היום במסגרת סדרת אתנחתה. אורית וולף, בבקשה. Thank you.
ערב טוב, קהל נכבד, ערב טוב לקהל המאזינים שלנו גם בכל המוסיקה. אני כל כך שמחה לפתוח את מפגש אתנחתא בערב החורפי הזה עם הנוקטורן מספר אחת של שופן. נוקטורנים הם שירי הלילה ואין דבר יותר נעים מלהתחיל קונצרט שכולו רומנטיקה בנוקטורן הראשון ששופן כותב. אתם יודעים שהלילה יש בו דואליות טבעית, מצד אחד הוא מושא התשוקה, ומצד אחד הלילה מנגד הלילה יש בו גם את שעות העיוורון. והדואליות הזו בחיים גם תשתקף במוסיקה של שופן. הדואליות הזאת בהוויה ובצללים תשמע אולי לאורך כל ה-21 נוקטורנים ששופן כותב במהלך חייו. הוא מתחיל לכתוב אותם כשהוא בן 17, כאלם צעיר בוורשה, והוא ממשיך לכתוב אותם בווינה ובפריז, וגם אחרי עידן ז'וסנד בימיו הבודדים בערוב ימיו. אני חושבת שתסכימו איתי שנוקטורנים אין להם את החיפוש אחר הלהטטנות, אחר הווירטואוזיות, להפוכו, יש להם את החיפוש אחר האינטימיות, אחר השלווה, העמקים והעומקים. אני חושבת שתסכימו איתי גם שכדי לכתוב ולס אפשר אולי להיות ילד, אבל כדי לכתוב נוקטורן טוב ועמוק צריך להיות עם נפש של מבוגר. ולשופן כבר בגיל 17, זה לא אמיתי לכתוב כזאת מוזיקה עם מעמקים כל כך חריפים וחדים, והוא בסך הכל אלם צעיר. הוא לא וירטואוז ביצירות האלה, הוא לא להטוטן קסמים, אבל הוא חודר לנו לנשמה. אולי לא בכדי, אם הייתי צריכה לבחור מלחין אחד שייצג לי את הרומנטיקה, הייתי בוחרת בפרדריק שופן, שגם 99% מיצירותיו נכתבות לפסנתר. הוא שר את הפסנתר. זאת מנגינה אחת ארוכה, והנוקטורנים כשירי הלילה הם דוגמה כל כך יפה ומובהקת. אלה לא יצירות של חנופה, הן לא יצירות קלות או קלילות, הן יצירות שאולי מכניסות בתוכנו את הרהורי החיים ואת מחשבות החיים. והנה הנוקטורן השני שאנחנו נשמע עכשיו מוקדש למרי דה פלייל, אשתו של פלייל הגדול, שהיה גם אחד הפטרונים של שופן, ועל שמו גם אנחנו מכירים את האולם סל דה פלייל בפריז. וכששופן מגיע בשנות ה-30 של המאה ה-19 לפריז, הדלתות נפתחות לו, ועימם גם מרי פלייל, והוא מקדיש להרבה מנשות האצולה הפריזאיות את אסופת הוולסים והנוקטורנים שלו. לא בכדי, כי הוא כותב את היצירות המיניאטוריות האלה, היפהפיות, לקהל האינטימי, לחדרי חדרים, לסלונים הפריזאיים. והנה היצירה הבאה שלנו, זאת אחת הנוקטורנים האהובים עליי, המוכרים, המז'ורים, הרגועים, שאולי מבטאים ללא ספק ליל קיץ נוסטלגי של אהבה. ולנוקטורן מספר 2 הזה אני מתכבדת להזמין לבימה את השותף שלי היום לקונצרט הזה, יוני פרחי. בבקשה.
תודה רבה לפסנתרן יוני פרחי על הנגינה של הנוקטורן מספר 2 של שופן, ואנחנו ממשיכים בעוד נוקטורן, ולפני שאני אנגן, אני חייבת לספר לכם את ציטוט שאמר אוסקר ויילד. אוסקר ויילד אמר, כשאני שומע ומנגן שופן, אני מרגיש שאני מחפר על חטאים שמעולם לא ביצעתי. יש בזה משהו, כי כשאני אומרת לפעמים ליוני, וואו, לא הספקתי להתאמן מספיק, הוא אומר לי, מעולה. רגשות אשם הם מצוינים להיכנס למוד של נגינת שופן טובה. אז מהמקום הזה של הכאב והעוצמה הזאת של העונג שיש בכאב, אני רוצה להמשיך ולנגן לכם את הנוקטורן מבין האחרונים שכתב שופן, הנוקטורן בדודי אזמינור, שלמעשה הוא ביקש שהנוקטורן הזה לא יצא לאור, הוא לא היה גאה ביצירה הזו, אבל אנחנו לא כל כך שומעים לשופן, כי היצירות הטובות ביותר שלו הם אלה שאולי הוא לא היה מספיק גאה בהם. לא רק הנוקטורן הזה, אלא גם הפנטזיה אימפרומפטו, למשל, נכתבה באותם ימים, והנה זאת אחת היצירות המוכרות, האהובות, ואולי גם הטובות של שופן. בבקשה.
כפי שאולי זהיתם, הנוקטורן הזה בדודי הזמינור, מהאופוס מן העיזבון, יש בו ניצנים ורמזים וציטוטים מן הקונצ'רטו מספר 2 של שופן, והוא היה כנראה כסקיצה לפני הכתיבה של הקונצ'רטו הזה לקראת 1830. ומהמקום הזה אני רוצה לנגל לכם עוד נוקטורן שהתגלה רק ב-1938. כל כך מאוחר, יותר מ-100 שנים אחרי שהוא נכתב. הוא התגלה, ואני חושבת שהוא אחד הפנינים של שופן, נוקטורן בדו מינור, סולם הגורל, סולם שהסימפוניה החמישית של בטהובן גם נכתבת בסולם הזה. יש בזה משהו מאוד עצוב, אפילו אתם תוכלו לשמוע את הציטוט של התקווה כמעט, זה מרגיש כאילו אנחנו שומעים קצת את התקווה שלנו בתוך הנוקטורן הזה, במיוחד הפתיחה. פשוט, אינטימי, אבל אולי המשפט שהכי מאפיין את שופן בנוקטורנים, זה פחות, זה יותר. Less is more. הנוקטורן בדו מינור, האחרון שהתגלה. בבקשה. מהנוקטורנים שניגענו, אני רוצה לקחת אתכם למקום הקצת יותר עליז, שמח, שובב,
ולקחת אתכם למקום של מיניאטורת הוואלס ששופן כותב. הוא כותב לו מעט ולסים, חלקם מותאמים לריקוד, אבל אולי הגדולה של שופן הייתה בלקחת את הוולס הבינאי מתקופתו של שוברט ולחצות איתו את הכביש ולהעביר אותו למקום הקונצרטנטי. והדוגמה הנפלאה זה בוולס שאני נגן לכם עכשיו, הוולס האחרון שהוא כותב, וגם הוא התגלה רק ב-1955, ממש פנינות שלא היו מוכרות, ולס בלה מינור, מאחרונים, יפהפה, ואתם תרגישו שיהיה קצת קשה לרקוד אותו. אבל זה בסדר גמור, כי הג'אנר הזה של הוולסים של שופן לוקח אותנו למקום של ההקשבה, של האינטימיות, של היכולת רק להיות ולהקשיב, אולי להרגיש את המקצב של הוולס פועם בתוכנו גם מבלי להפעיל את הרגליים. תודה רבה. ומכאן אני רוצה לקחת אתכם לוואלס, אולי בין המפורסמים שאתם מכירים, הוואלס בדודי אזמינור, אופוס 64, מספר 2. והוואלס הזה מוקדש לברונית, אולי הכי חשובה שפותחת את סלונה, את דלתות ביתה עבור שופן, כשהוא מגיע כאלם צעיר בין 20 לפריז, הלואי אלמה דרוג'ית. ולאותה ברונית חשובה, שגם עומדת איתו וגם מערכת אותו, הוא מקדיש לא מעמיד שירותיו, אולי בצורה זו שלפנינו היה ידוע. Thank you.
תודה רבה. הוולסים באמת אהובים ולא בכדי. ודמיינו לעצמכם שרוב הוולסים ששופן כותב הם בסולם מינור, ועוד דודיאז מינור, סולם כהה של הרבה מאוד תווים שחורים, ועדיין הוא נכנס כל כך עמוק. ועכשיו אני רוצה לקרוא שוב חזרה לבימה, ליוני פרחי, והפעם הוא ינגן לכם את הוולס הראשון ששופן מפרסם בספר הוולסים שלו. וזה נורא מעניין, כי זה הוולס הגרנד וולס בריליאנט, הוא הוולס הגדול, הברילנטי, הווירטואוזי, אפשר לומר, מבין הוולסים השונים ששופן כותב. שופן מחליט שהוא יהיה מספר אחד בספר, אבל זה לא הוולס הראשון שהוא בעצם כותב. יש פה משהו יפה, כי הוא עושה החלטה מושכלת, פנימית, שזה יהיה הוולס הראשון שהוא רוצה שיהיה בספר, לאו דווקא מה שהוא כתב ראשון, אלא מה שהוא רוצה שיתפרסם ראשון. ואני חושבת שאתם תבינו לבד איך כשהוא מגיע לפריז ורוצה להוציא את ספר הוולסים שלו, מדוע הוא בוחר לפרסם דווקא את הראשון הזה ולא אחר. אני מתכבדת להזמין לבימה לנגינת הנוקטורן, סליחה, הוולס מספר אחת, במי במול מז'ור, את הפסנתרן והמנצח, יוני פרחי, בבקשה. Thank you.
שמענו את הוולס מספר אחת של שופן בנגינת יוני פרחי, ועד עכשיו בתוכנית היינו כל אחד לחוד, ואנחנו רוצים לקחת את ההזדמנות להיות גם קצת ביחד, ולעבור למלחין שמבחינתי הולך בחפיפה אחת עם שופן. שוברט ושופן הם עבורי מלחיני המלודיה, הם שניהם פואטים, מלאי שירה. יש להם את חולקים את האהבה למנגינה, לפשטות, לאינטימיות. אמרת שופן, אמרת פסנתר, אמרת שוברט, אמרת שיר ארוך ומתנגן. שניהם לא חיפשו לא את אורות הזרקורים ולא את ההוקרה ואת לא את היוקרה, הם חיפשו להשאיר חותם דרך הצלילים בחדרי חדרים. ושנת חייו האחרונה של שוברט, 1828, היא מורכבת אבל מרתקת בעיניי יותר מכל אחת אחרת. הוא כותב בה את שלוש הסונטות האחרונות, הוא כותב בה את הסופת האימפרומפטי לפסנתר, את סונטת הארפג'יונה, וכמובן את הפנטזיה בפה מינור לארבע ידיים. יש בה הכל בפנטזיה הזאת, יש בה את המנגינה שחודרת לחדרי חדרים של הלב, יש לה את המבנה הארכיטקטוני המפואר והקלאסי, יש בה את הקינה, את הריקוד ואפילו גם את הפוגה. זה מעין שירת החיים של שוברט עצמו שכותב את היצירה הזו בערוב ימיו לנגינה שלו יחד עם תלמידתו קרולין אסטרהזי. אני רוצה להזמין חזרה לבימה את השותף שלי בדואו, את יוני פרחי, לנגן איתי יחד את הפנטזיה בפה מינור. יוני פרחי, בבקשה.
תודה רבה. היה כיף גדול לנגן את היצירה הגדולה הזו. ובמקום של הביחד והפנטזיה של שוברט, אני רוצה לבקש מיוני פרחי לנגן לנו סולו, ולס, הפתיחה לאופרטה תלף של יוהן שטראוס. התחלנו בוולסים, ואני חושבת שלקראת סיום אי אפשר לעשות כזו תוכנית מבלי לסיים גם בצלילי וולס וינאי. אז הפתיחה להתלף בביצוע יוני פרחי. תודה.
תודה רבה על ביצוע נפלא של יוני פרחי לפתיחה של האופרטה הטלף מאת יוהן שטראוס. ואנחנו לקראת סיום אמיתי עם היצירה האחרונה שלנו להיום. ולא יכולנו שלא לשלוח אתכם הביתה עם טנגו של קרלוס גרדל. קרלוס גרדל היה מבחירי הרקדנים, הזמרים והמורים הארגנטינאים, שהיה גם המורה של...